איך קוראים לך? משה חזן. משה חזן. ואיפה נולדת? נולדתי בקזבלנקה. מתי? נולדתי ב-28 לנובמבר 1943. אני מצאתי כתובה של אבא. ההורים שלי עלו מחבל סוס, שבאטלס הבינוני. והם הגיעו לקזבלנקה בעקבות מלחמת העולם הראשונה, נדמה לי. אילצו שם את כולם לצאת, לבנות כבישים, בכדי שהצבאות יכולים לנסוע בהרים. ואז אבא שכר איזה ערבי שיעבוד במקומו, כי היה אפשר. ובשלב מסוים הערבי זייף ולא הגיע, ואז באו לאבא. ואז הוא הלך חיפש אותו, מצא אותו והביא אותו למוכתר. ואז הוא סיפר למה ברח וזה. אז המוכתר אומר לאבא, תן לו עוד בקבוק שמן, תן לו עוד קצת סוכר, והוא ילך לעבוד. נתן לו. אבל אחרי זמן יצאה הוראה לא להעסיק ערבים במקום יהודים, אלא יהודים בעצמם צריכים לצאת לעבודה. ואז אבי לקח את אמי ואת שני אחיי הגדולים ואת האתונות ואת המזוזה. באמצע הלילה יצאו למסע, עברו חודשים של דרך עד שהגיעו למרקש, ובמרקש סיפור שלם. הם הגיעו לקזבלנקה וגרו איפה שאני נולדתי. כשנולדתי ובאו לרשום אותי, איך אני יודע את זה? לא הייתה להם הכתובה, את הכתובה הם השאירו שם אצל ההורים של אמא. ואז הם הלכו ועשו אצל רבנים כתובה חדשה עם עדות, באותו תאריך, קרוב לתאריך שנולדתי. ואז אני מבין מאיפה, כשהכתובה הגיעה אליי, אני מבין מאיפה זה, איך זה הסתדר, למה. וההורים, אחרי כשהייתי בן 10, 17 שנה הם היו בקזבלנקה. נולדתי אני, נהייתי בגיל 10, 27 שנים, ואז עלינו למרוקו ובאנו לארץ, וזה סיפור נפרד שאבא סיפר לי, ואם תרצי לשמוע אותו, אני נכון גם עכשיו, ואפילו בקצרה. את מה? איזה סיפור? הסיפור הוא כזה. אבא היה גר שם בכפר הזה, באזור סוס, במחוז סוס, והוא היה סוג של סוחר. היו יוצאת קבוצה עם אתונות, והיו בהרים עד מרקש. במרקש קונים סחורות, חוזרים בחזרה. ומוכרים אותם שם לתושבים. באחד הפעמים, בדרך חזרה, ירד גשם זלעפות. כל מה שהיה על האתונות התחיל להימס או להתנמס או להתמוסס. כן. ואבא הוציא את הג'לביה שלו וכיסה את כל מה שיש לו והלך שעות. האחרים לא. הגיעו לכפר, כל הסחורה שלהם אאוט. לאבא יש סחורה, אבל הוא לקה באיזושהי דלקת או משהו בריאות. סבל מזה איזו תקופה, אבל הוא מכר שם והוא נהיה מעשירי הכפר. לאחר מכן, כשהגיעו לקזבלנקה, לאבא לא היה שם הרבה מה לעשות, ואז הוא הולך לעבוד סבל. הוא היה איש חזק. הוא הלך לעבוד, היו פורקים חצאי עגלים מבשר, מהאוניות, הכל על הגב, עולים, יורדים, מהאונייה, מהבור של האונייה
למשאית, וכך הוא גם, המחלה שהייתה לו כאילו עם הריאות, החמירה בגלל הקור הרב הזה שהיה בבטן האונייה. עם הזמן, אבא באחד הפעמים בא אליו, היינו גרים בבית עם 5 חדרים, בכל חדר משפחה, באמצע בור מים שאוגר מי גשם, ובור פינה של שירותים. זה בקזבלנקה. בקזבלנקה. בקזבלנקה, אנחנו גרנו בגטו, מין גטו כזה, סגור עם חומה. הנה את רואה פה את החומה, בלי שער, זאת החומה. זה שקראו המלח או לא? איך? זה מה שקראו לו המלח? זה מה שקוראים, אצלנו לא קראו לזה מלח. המלח זה מקום שיש בו גם שוק. ופה זה היה קבוצה של יהודים, אבל גם ערבים, זה מין גטו כזה ליהודים. כן. אגב, מחוץ לגטו, המשפחה שלי היא משפחה מאוד עשירה. והם, אבא, שהיה עני, הוא נכנס לגטו, הם כולם גרו בחוץ בארמונות, הם משרתים וכך הלאה. אבי, באחד הימים, הערבי, שקראו לו סימוני, היה גר לידו, הם שניהם עבדו באותה סבלות של הבשר מהאוניות. קם אליו יום אחד ב2 לפנות בוקר, אבי קם בדרך כלל ב4, מתפלל, מתארגן ויוצא. אומר לו, יש אונייה הגיעה עכשיו, יאללה בוא נהיה ראשונים. אבא אומר לו, טוב, תן לי להתפלל. הוא אומר לו, עזוב להתפלל עכשיו, תתפלל שמה. אבא ניסה, לא עזר. אז הוא לקח את הציצית ואת התפילין והלכו. פה פנס, שם פנס. והערבי רץ לפני אבא ואבא אחריו. והנה לפני אבא מתחת לאחד הפנסים, צרור קטן. אבא לא עשה חשבון, לקח את הצרור, שם אותו בכיס, יש להם מין מכנסיים כאלה, קוראים להם קנדריסי. זה מכנסיים שהם יורדים כאן וכך הלאה, בג'לביה. אז הוא, בדרך הג'לביה, יש לו רק פתח בשביל להגיע לכיס. לקח את הפתח ושם בכיס ממנו, לא התפלל כל היום, עשה את כל העבודה, גמרו לעבוד, חזר הביתה, אומר לאמא, אישה, בואי. אני חושב שאמי נקראה על שם אותו קבר של אותו בעל, אבו עיסא. ככה היום הדברים מתים. אין מילים, לא יודע לספר את זה. אני יכול לשבת, להתרכז ולכתוב, אני משנה עוד מילה פותח. כשאני מדבר, זה עף. כן. פתחו את הצרור ומצאו שם 80 ריאל. זה הרבה. ריאל זה המון כסף. הוא אומר לה, כל חיי לא החסרתי ולא תפילה אחת. ביום שהחסרתי, אמר לי הקדוש ברוך הוא, קח ולך מפה. עם הכסף הזה הם היו אז בלתי לגלי לברוח, לנסוע, לבוא לילד. ואז עם הכסף סידרו מה שסידרו, עלינו לאיזה מחנה ליד קזבלנקה, אני זוכר את עצמי שם בגיל 10, והערבים מסביב זורקים לנו אבנים, אני זוכר האסבסט היה נשבר ואבן נופלת על רצפה. אני זוכר את המחזות האלה. ימים היינו שמה, לבסוף עלינו על אונייה בשם קוטוביה והגענו למרסיי. אתה כבר בגיל 10, אתה בגיל הלכת 10, רחוק. אני אחזור. כן. הגענו למרסיי, ממרסיי ישבנו שם איזה חודש, כעבור חודש עלינו לאונייה נגבה והגענו לארץ. אז בואו נחזור באמת. נחזור רק שנייה, עוד שנייה קטנה גברתי. כשהייתי בערך בגיל 5, אני זוכר משהו שלא הבנתי. ילד בגיל 5, ואיך אני יודע שאני בגיל 5? כשהגעתי לארץ, התחילו ללמד אותנו פה על מלחמת השחרור. ואז דיברו על 48, איך נלחמו ואיך נאבקו, ואיך העולם כולו היה נגד וכך הלאה.
ואני בגיל 5, ברחוב שלנו, מתחת לקשת הזאת, עמדו ערבים עם סכינים וגרזינים ומצ'טות ומה לא, ועמדו בשער ולא נתנו לערבים להיכנס לפרוע ביהודים שבפנים. הערבים של הרחוב שלנו שמרו עלינו. ואני זוכר, מאיפה אני יודע את כל זה? יש לי את זה בראש, אמא נותנת לי סירים של קוסקוס, ואני רץ לתת להם לאכול. מחזיר, מבשלים עוד משהו, ואני רץ לתת להם לאכול. אני זוכר את הסיפור הזה של ילדים, של יהודים, שרצים עם הסירים, עם האוכל. לתת למגינים שלכם. למגינים שלנו לאכול. ואתה חושב שזה היה במלחמת השחרור? כשהגעתי לארץ, ואמרו שזה היה ב-48, אז אם אני ילד 43, אז הייתי בן 5. נכון. ביקשתי מהרמטכ"ל של אז, שייתן לי אות מלחמת השחרור. כן. זה כתוב בספר, אבל אנשים לקחו כבדיחה, אני הייתי רציני לגמרי. כן. זיכרון ראשון שלך מילדות? בחדר שאנחנו גרנו, הייתה מיטה אחת. אחי הבכור היה אז מורה. ואני זוכר שהוא למד, התחיל ללמוד שחיטה. אני זוכר שבאה איזה גברת ואמרה לו, תשחוט לי. הוא אומר, עוד לא קיבלתי הסמכה. אז הוא שחט, אני זוכר את זה, רועד את התרנגול מתרוצץ בזה שחוט, חצי שחוט כזה. חצי שחוט. הוא לא גמר אותו עד הסוף, אז הוא השתולש, אני זוכר את המראה הזה. הייתה מתחת והיה יושן עליה אחי הבכור. גם לא קראנו דדה פנחס. אני בניתי לו, שנפטר, בניתי לו פה בבית העלמין קבר בצורת ספר תורה. הוא היה סופר סתם. וכולם רוצים לשים אבן ולכתוב כמה. אני לא נתתי. ועשיתי לו את הקבר הזה, את המצבה הזאת. כאן הטיל אדרתו ועל רגבים מחנה. ספרה דווקנה. אתה רוצה שנעצור, תגיד לנו. כולנו ישנו ברצפה. סרדינים. היו מורידים כמה סמיכות כאלה, אני יודע מה. אמא הייתה אורגת. לאמא היה נול. היא הייתה אורגת, עבנות קראנו לזה, עבנה. וזה היה צבעוני ויפה וחם. היינו שמים כמה כאלה ברצפה, ישנים, מתכסים. אבא כולם על הרצפה. אבל האח הגדול במיטה. אני זוכר מיטה יפה, כמו הפריון כזה, ממש, משהו ככה מברזל. למה עם דווקא טבעות הוא? נחושת. הוא היה מלמד, היה מורה, היה צריך להיות לנוח כמו שצריך. אני לא יודע את הסיפורים, אבל זה מה שהיה. לידו, בצד השני של המיטה, היה מין כוך כזה קטן. אני זוכר את עצמי יושב בכוך וקורא מהתורה עם נר. ואחי מקשיב עד שנרדם. אמא הייתה משגיחה שהוא נרדם, הייתה קמה, מכבה את הנר, מורידה אותי לישון. אני לא אשכח את זה. זה חזר על עצמו המון פעמים, שנים. וכולי בין 4, 5, מה? באונייה, כשבאנו לארץ, אותו דבר. אני הייתי כל הזמן על הסיפונים, ואמא כל פעם שולחת אבא להוריד אותי. בבית פה בכפר מטה כשגרנו, אני כל הזמן עם הספרים, ואמא מחכה כל פעם מציצה לראות אם נרדמתי, נכנסת לכבות את האור ולכבות את הספר. או לסגור את הספר ואת האור, לא יודע איך זה. ואז כתבתי לה פה חלק מזה, תקראי לבד. תספר לנו באמת קצת על אמא. תודה לאמא. כמה שעות שינה היא. גם מחבל סוס. אה? אמא גם מחבל סוס.
אמא ואבא, האבא שלי הוא דוד שלה. היא אחיינית שלו. אני נסעתי למרוקו לטייל, והגעתי לאזור ההוא עם קבוצה של חברים שחיפשנו את האזור ההוא איפה שהם נולדו. העיירה שהם נולדו בה, או הכפר, נקרא תם זרקו. והגענו לעיירה בשם טליווין, זו עיירת שוק, שהם היו יורדים פעם בשבוע לשוק. ואמרתי, אני חייב לשאול. חיפשתי איזה זקנצ'יק, מצאתי זקן, יושב שם באיזה בית קפה כזה מאולתר, והשולחן שלו ריק. הזמנתי לו תה ושמתי לו 100 ריאל, שטר על התה. הסתכל עליי, הוא עם מקל, בקושי זז. אמרתי לו, אני רק רוצה לשאול אותך שאלה. הוא אומר, שאל. והחברים שלי מצלמים, יש לי את זה בסרט. אני אומר לו, הכרת את סעיד חזן, זה האבא של אמא. אז הוא אומר לי, ספייחי? אני התעלפתי. ספייחי זה מפרזל, סבי היה מפרזל סוסים, כשהם רבו, התקוטטו הגויים ביניהם, היו מגיעים עם הסוס, מטפל בזה, ליריב ולשני ולאויב, שני יריבים. מטפל להם בסוסים, נותן להם כוס תה, הם חוזרים כמו חברים, רק מתרחקים וכל אחד רוצה להרוג את השני. זה הסיפור. זה אבא של אמא. אבא שלי. אז הוא אומר לי, הוא שואל אותי, ספייחי? ואני כמעט התעלפתי. הוא אומר לי, היו לו שתי בנות הכי יפות בעיירה. אמא שלי ואחותה. ואני, פתאום עולה לי בראש סיפור, אני בא עכשיו לכפר, ואני מספר לאבא את מה שפגשתי. ופתאום אני כבר מבין שאבי ואמי כבר לא כאן, לא איתנו, אין למי לספר. כן. עכשיו, בקשר לריאל, אני מחזיר אותך עוד קצת לתקופה של הילדות שלי, גיל 5-6 כזה. הייתי יוצא כל בוקר מהשער הזה, הולך לישיבה בעם הבנים. שם למדנו. זה חיידר כזה? זה לא חיידר, זה ממש... בית ספר, ישיבה. בית ספר, ישיבה גדולה. כל פעם שיצאתי מהשער, הדודים שלי, הבני דודים שלי היו עשירים. אז כמעט חצי רחוב מפה ומפה היה שלהם חנויות. מכרו רהיטים, מכרו... חבל הזמן, כולם. היה אחד, קראו לו דדה שלום. כל בוקר שיצאתי, אני זוכר את עצמי, הולך אליו, מנשק לו את היד, הוא יושב לו ככה על הכניסה לחנות, אני מנשק לו את היד, והוא אומר לו, עושה לו ככה דדריאל. קוראים לו סיפור דדריאל. והוא היה מוציא פרנק. ריאל זה הרבה כסף. היה מוציא פרנק. בחגים, אני זוכר, גם נתן לי ריאל, אולי אפילו 2. היה מוציא פרנק, שם לי ביד, הייתי לוקח והייתי רץ לבית הספר, ואז זה מבסוט. היה לי מה לקנות, כשיצאתי מהישיבה, הייתי קונה כלים, הייתי קונה איזה פטיש לדפוק, כל מיני דברים שיהיה לי, אהבתי מאוד ליצור. פתאום יום אחד הוא נותן לי 2 ריאל. מה קרה? לא יודע, לא שמתי. אמרתי לו, אני כאילו מראה לו, לא התבלבלת, לא... הוא אומר לי, סובר לי את היד, עושה לי לך. אני הולך. אחרי איזה 30, 20 מטר, 30 מטר, אני רואה בצד אישה שכולנו כילדים היינו צוחקים עליה, קראו לה מיאחו. והיא הייתה לבושה המון סמרטוטים, והיא לא הייתה יכולה ללכת, הייתה כל הזמן יושבת על הרצפה. איך אומר דוד המלך? ארחי ורבעי. היא הייתה ככה תקועה שם, והייתה הולכת ככה, מדדה ככה. ואז היא עושה לי ככה עם היד. וואי. פתאום נכנסתי היד לכיס, הוצאתי אחד, נתתי לה פרנק, והלכתי.
אני זוכר שנים את התופעה הזאת. כל פעם, מדי פעם, בדרך כלל נתן לי פרנק, לפעמים 2 פרנק, ואז התחלתי להבין שהיא מחכה בדרך. ותמיד כשקיבלתי פרנק היא הייתה. אז שמתי לה אחד, וכבר זה היה ברוטינה. עברו שנים, ואני ילד גדול, כבר נשוי עם ילדים, ואבא שלי הלך לעולמו. אני לא ראיתי דבר כזה. בלוויה שלו, כל רבני היישובים מסביב באו ועמדו בדרך מהבית לאוטו של החברה קדישא ותקעו בשופרות. אבי היה כבן 100 שהלך לעולמו. אני לא בכיתי, הייתי שמח, אבא חי את החיים שלו. יותר עשיר מזה אין. אבל כשתקעו בשופרות אני הזדעזעתי ואז זלגו מעיניי דמעות. גם בניתי לו ולאמא שנוספה אחרי 5 שנים היא הלכה אליו, בניתי להם גם כן מין ציון כזה מפואר על כל עבודת יד שלי. בשבעה כל כך הרבה אנשים הגיעו שלא הכרתי. זה הבן דוד מצד אמא וזה הבן דוד של הסבתא ואני לא יודע מאיפה, כל מה שאת רק לא רוצה. ואני פשוט, מתוך אני, רושם שמות טלפונים. רושם, מי שבא אני רושם, מי שבא אני רושם. נגמרה השבעה, ביקשתי מבן אחותי, אמרתי לו, מה דעתך ניסה לעשות ביקור אצל האנשים האלה? אומר, קדימה. דבר ראשון, אשדוד, בחור בשם יוסף. לא כל כך יודע איך זה יסתדר לי, אבל איך שאנחנו מגיעים לבית, אני מסתכל, ואני רואה יושב בכניסה לווילה יפהפייה, יושב אותו דודה שלנו, מקזבלנקה. לא כל כך ידעתי. לא יודע איך. אותה ישיבה ניגשתי אליו, קראתי בערך, נשקתי לו את היד, אמרתי לו, דוד אריאל. ואז הוא שואל אותי, מי אתה? אמרתי לו, מויזו. קראו לי מויזו. לקח את היד שלו, בירך אותי. הוא אמר לי, מסעוד, הלך, אבא שלי מסעוד. הוא אומר, אני גדול ממנו בשנה. תתארי לך בין כמה הוא היה. כן. ואז אמרתי לו, דוד, אני רוצה לשאול שאלה. למה כשנתת לי 2 פרנק תמיד לקחה לי 1? הוא אומר, כי היא הייתה באה לחנות שלי, נכנסת, מתיישבת לי בחנות, וזה לא נכון לגבי קונים, הם רואים אותה, הם מתרחקים. אז אמרתי לה שהיא תשב שמה, ואני אדאג לה עם אנשים צדיקים כמוך. אמרתי לו, מאיפה הייתה שאני אתן לה? אמרתי לו, אתה בן שלנו, אנחנו יודעים איפה באת, אנחנו יודעים לאן אתה הולך, לא יכול להיות שלא תיתן. אז אמרתי לו, אז אני שימשתי מין צינור כזה, כמו אתה שפותח ברז ומש... הוא אומר, אם הייתי אומר לך לתת לה, היית צינור. אבל לא אמרתי לך לתת לה. ואתה נתת לה. איזה סיפור. אלה החיים שלנו. כן. אולי תספר לנו עוד קצת על הקהילה, איפה, בקזבלנקה, איפה שגדלת. איך נראו חיי הקהילה? את צריכה לזכור שאני כולי בן 10. כן. אבל מה שאני זוכר, בשבתות בבית הכנסת ובחגים, אני זוכר את אחי פנחס הרב מורה, כשהוא היה פייטן, כשהיה שר את לך אלי שוקתי, וכך הלאה וכך הלאה, ועוד פיוטים ועוד פיוטים. כל הקהל עמד
חולם. אני גם זוכר שהיה מישהו נפטר, היו קוראים לו. הוא היה בא יושב וקורא תהילים. לאחיך. אחי, היה קורא. ברגע שאני מפסיק לקרוא, היו מתחילים אנשים למטה להתגודד. כי ברגע שנגמרה הקריאה, הבן אדם מת. הבן אדם החזיק בחיים, וראית שהוא חי עד שאחי סיים את התפילה. כשהיה מישהו גוסס, כאילו. איך? היו קוראים לו כשהוא היה גוסס. כן. וכשנגמרה הקריאה שלה, לא יודע איך, איזה פסוקים, איזה פרקים, אז הוא דמם. אני זוכר את זה, עמדתי ליד אחי פעם, אולי פעמיים, וראיתי את המופע הזה. אני זוכר... בית הכנסת, חגים. חגים. אני זוכר שבשבת, אמא הייתה לוקחת, הייתה באה לבית הכנסת. אמא לא הייתה באה לבית הכנסת. אולי כן. היא הייתה באה עם האחיות שלי, וקצת לפני הסיום היא הייתה הולכת, והייתה אומרת לי, תעבור דרך החאג', ככה קראו לו, ותביא את החמין. החמין היה בתנור הגדול של המרכזי, בפרנה, קראו לזה פרנה. והייתי הולך, היה נותן לי, הייתי מביא את זה הביתה, השולחן כבר ערוך, כולם יושבים לאכול. אני זוכר את הקטעים האלה עם אמא. אני זוכר... אמא עבדה? איך? אמא עבדה? זה סיפור יפה, עכשיו הזכרתי. אמא עבדה בבית של צרפתים, היא נקטה להם. וכשנולדתי, להם לא היו ילדים. כשנולדתי, אז אמרו לה, גברת חזן, יש לך כל כך... תני לנו את הקטן הזה. וואי. ואז היא באה וסיפרה את הסיפור בבית. אני יודע את הסיפור מסיפורים, כי אני הייתי תינוק. אבל לימים, אחי, שיותר גדול ממני ב3 שנים, אמא אומרת שהוא התחיל להתייפח מבכי. הוא אומר, אתם לא מוכרים אותו. אתם לא מוכרים אותו. אחי היותר גדול, הוא חי עד היום בכפר. אחי היותר גדול ממנו חי, וההוא היותר גדול ממנו החליט פתאום לגדל זקן בשנה האחרונה, וזקנו שחור. אני אומר לו, כולם שואלים מי יותר צעיר, אתה או הוא? אמרתי, אני יותר זקן ממנו. אתם לא רואים את הצבע של הזקן שלו? הוא מי שחי בעולם, לא מתאמץ לי כלום, הכל ככה עובר על ידו וזה נחמד. אז למה שיהיה לבן? אבל מי שכל היום פותח וקורא והופך ולומד וחותך ולמה כאן ולמה פה ופה אתה וככה, שלא ילבין. אבא שלי אמר לי פעם, לפני שנפטר, איזה סיפורים. הוא אומר לי שהאדם מצליח להלבין את זקנו, זאת אומרת שהוא כאילו סייד את עצמו, הכין את עצמו ללכת לקבורה נקי, לבן. ועוד דבר הוא ביקש ממני, הזקן. הוא אומר לי, זה טוב, אני הייתי מבקר אותו הרבה, כשהוא היה ממש חולה. וכל פעם שהיינו מדברים קצת, ומיד היה אומר לי, לך יא בניני, לך לילדים שלך. הם צריכים לך יותר, לא אני. הוא תמיד. כן. באחד הפעמים הוא אמר לי, זה טוב שיש עץ זית ליד ראש הנפטר. זה רק את זה ככה ונשכח העניין. לימים הוא נפטר, ואני בראש שלי לשים לו את זית. פניתי לו קבר,
שתלתי את זית. עבר איזה זמן, הייתה שריפה ביער, ונשרף העץ זית. ואנחנו כל הזמן היינו הולכים לבקר בבית העלמין. פעם בשבוע, פעם בשבועיים. היה לי רשום ביומן כל יום שישי, ללכת לבקר. אני בא, ראיתי שרוף. אז מה עושים? קונים עץ חדש. קניתי עץ זית. עברו כמה חודשים, אולי שנים, הוא כבר התחיל לצמוח, אני צריך לדאוג להשקות אותו וכך הלאה. ואז יום אחד אני מגיע לשם ורואה שהעץ שהיה פה חבר עוד קצת לתוך האזור של היער. שאלתי מי זה, אז אמרו שאחי הצעיר ואחותי, אז סבתא הזקנה, היא בת 90 היום. אמרו שכשהעץ יגדל זה יכול להזיק לקבר, אז בואו נרחיק את זה. והעץ מת. לא טיפלו בזה, נכון? לא עשו זה, לא. שוב פעם העץ מת. עברו, קניתי עוד עץ, שמתי עוד עץ. יום אחד, הבת שלי הייתה עובדת באמדוקס. עכשיו היא ילדה תאומים, הם כבר בני 8 עוד מעט. ועוד מעט היא דוקטור. גם לגדל ילדים קטנים, תאומים, לבד. אנחנו עוזרים כמה, אמא, אני לא כל כך, אבל האמא, הכל בסדר. ואז אנחנו הלכנו להביא, לקחתי את הרבי מפה, הוא לקח אותי לאיזה עורך דין בגבעתיים, שהעורך דין הזה אמור היה לטפל לי בבית עם הבנק. כשחזרנו, באתי להביא את הבת מאמדוקס לכאן. ואז אני מספר בדרך ככה, דרך אגב, אני מספר לרבי, למה עץ זית לא נקלט? פעם, פעמיים, 3, מה? ופתאום הגברת מתפרצת בבכי. מה זה בכי? קורע לב. עצרתי את האוטו, אמרתי, מה קרה? היא אומרת לי, כל לילה אני חולמת, וסבא אומר לי, לטעת עץ זית. אבל אני לא יודעת איפה. הוא לא אומר לי איפה. אז אני מחכה שיגיד לי איפה. נסענו, קנינו עץ זית, הלכנו, שתלנו מחדש וטיפלתי עוד הפעם ולצעוד. והעץ זית התחיל לפרוח, עברו שנים. יום אחד שוב שריפה. ושוב העץ נשרף. ולא רציתי להגיד לה, לייסר אותה. כבר לא יודע איך היא שמעה, דיברתי עם אחי או משהו, לא יודע איך היא שמעה. היא אומרת לי, אבא, הוא לא שרוף. אני חלמתי שהעץ בסדר. הלכנו לעץ, ובאמת הוא מצמיח. הוא הצמיח לו שם איזה חוטר קטן. איזה... אני רוצה להחזיר אותך עוד פעם למרוקו, אם אפשר. בבקשה. אתה לומד שם בבית ספר, אתה שייך לאיזה תנועת נוער, אתה זוכר אולי דיבורים על ארץ ישראל, אתה... כשהיה חופש, יצאנו לחופש מהישיבה. אז בכדי שאני לא אסתובב ברחוב עם אז אחי, הבכור, הרבי, אחי הרב, הוא היה לוקח אותי לעיירה, קראו לה פדלה, הוא לימד שם. בכדי שאני אהיה עסוק ולא כל היום עם החבר'ה ברחוב. וכשהייתי יושב עם החבר'ה שם שלומדים, אני רואה, כל פעם אני צריך ללחוש להם, איפה הם חיים, הם לא...
יום אחד הוא כעס עליי והעניש אותי, העמיד אותי בפינה. אני זוכר כשהגזמתי באחד המבחנים, נתתי תשובות לחבר'ה, והוא לקח סרגל על פה, לא זוכר כבר איך קוראים לסיפור של המכה הזאת. זה היה בולה, אני זוכר. אבל יעניש אותי, באתי לאמא, התחלתי לבכות, אמרתי, אמא, אני לא הולך יותר. עכשיו, באזור שלנו, שם איפה שגרנו, תמיד היו, קודם כל צריך לא לשכוח את המסורת ואת הקידוש ואת השבת ואת החגים ואת בית הכנסת. היה רב, קראו לו שלמה נחמיאס, אני זוכר אותו ג'ינג'י, היה כל הזמן היינו יושבים שם בתוך בית הכנסת, והיה מרביץ בנו תורה ומרביץ בנו ציונות ומרביץ בנו זה. לא אשכח, המורה שלי גם בישיבה קראו לו כבאי, לא אשכח את השם, אני זוכר שמדי פעם הוא היה מדבר על זה שיהודים רוצים לעלות והערבים לא נותנים להם. במרוקו לא רצו שהיהודים ילכו, כי הם כאילו עוזרים פה לציונים, ונגד הערבים, האחים שלהם, היה איזשהו סיפור. אין סוף לדברים. תרשה לי לקרוא משהו בכל זאת. שנעצור רגע? איך? נעצור רגע? לא, הייתי רוצה שיהיה בפנים. נלך. מה? הוא רוצה לקרוא לנו משהו. מה שאת רוצה. איך? ארוך? ארוך? לא, זה יהיה קצר. ממרוקו באתי בחוצפה פגשתי. שיער ראשי תלשו ודידיתי. מנוכר ולשרוד התאמצתי. את עצמי בגלות שוב מצאתי. אמת ועמל לימדוני אבותיי, כן לשבטך בניתי לאוהביי. היה לי אתמול והיום בא העושק ולקח את החלום. אז מה ידידיי? האם יהודי אני? או שמה בן בלי שם ארץ ועם? יחד הניצול אתיופי, רוסי ומרוקני ניצול מהפער היחלוף אי פעם. כן, יש לי עבר, הווה ועתיד, יש לי מחר, אתמול ותמיד, כן, אנוכי בן לארץ הזאת ועל אף אומר לקירוב לבבות. כן. אז בעצם אתה לוקח אותנו לעלייה, לחוויות העלייה. אם אתה רוצה לשמוע אותם חוויות העלייה, כן, אז כשעלינו בנגבה, כשעלינו בנגבה, אני זוכר את עצמי כל היום, כל הלילה, אני עד שלא כפתו אותי ועקדו אותי והורידו אותי למטה, אני הייתי למעלה. על הסיפון. על הסיפון. כל החבר'ה שם, המלאכים והמפקד של הספינה, או אני לא יודע מי, היה לנו כבר, ידעו כבר איך קוראים לי, וכבר אני ידעתי איך קוראים להם, והיינו מדברים כל הזמן. ואני הייתי כל היום מסתכל על הגלים. פתאום, אז ישיר משה מתרוצץ לי בראש. והים להם מימינם ומשמאלם. הייתי רץ מצד אחד של הסיפון לצד השני להסתכל. וכל פעם שהמים היכו בספינה בשבילי, זה היה לשיר. מה זה שמחה. שמחת לעלות לארץ. חבל לך על הזמן. באחד הלילות, אני זוכר, לא אשכח. אומר לי, צועק לי אחד החבר'ה שמה, היי, מי זו? תסתכל שמאלה,
תסתכל שמה, אני מסתכל, רואה את הר געש אתנה. מה זה יורה? והתחלתי לדמות את זה, כאילו, איך זה? האלוהים ירד על ההר לקבל אותנו, ואנחנו, והכל כתוב כאן. זאת אומרת, זה היה העלייה לארץ, ההתרגשות שלך ממנה הייתה התרגשות רוחנית מהעניין הזה? חבל לך על הזמן. כל דבר אצלי, שוב פעם, אמא, את זוכרת, אני אמרתי לך כבר קודם, שאמא הייתה שולחת את אבא, תוריד אותו לישון. ואני הייתי, אני זוכר גם פעם שנתנו לי קצת על ההגה. לימים, אני צוללן בדקר, לא בדקר, בתנין. תנין, שנת 66-7, והייתי טורפדאי בטורפדו, בסיפון ובהגה. והייתי יושב והייתי מקבל הוראות בזמן הצלילה, ירוק 30, אדום 20, פקודות מהמפקד שמסתכל בפריסקופ. ואני נזכר בסיפור כשנהגתי את הספינה ההיא. וואו. לימים נסענו לאנגליה, התאמנו שם עם הבריטים. יש שם מגדל צלילה כזה, מכניסים אותך באיזה תא, סוגרים, עושים הפרשים בין מים לאוויר, פותחים את הדלת ואומרים לך לצאת. ואתה צריך לצלול כדי, למדנו היחלצות מצוללת, היא טובעת. אתה צריך עד למעלה, ומי שכל הדרך השתאים, ומי שלא מוציא מספיק אוויר, כי אז הוא לא במקום המתאים ללחצים, היה יוצא מישהו ומכניס לו את אליו. עד שהיה מאזן. אני זוכר שבאחד הימים שם בפורטסמוט הכניסו אותנו לצוללת שמתקנים אותה. משפצים אותה, אמרו, זאת הדקר, היא תגיע לארץ, אנחנו נבוא לקחת אותה בשנה הבאה, או לשעות שנה וחצי, כי יגמרו שם. והיינו יוצאים להפלגות כרגיל, הפלגות, אימונים. יום אחד, הלכנו 3 חבר'ה, ואני באמצע, חזרנו מהפלגה, פרטנו שקלים לדולרים, הולכים ברגל הביתה, זה 1.8 קילומטר, שובר גלים. איזשהו בחור עם אופנוע, נוסע 100 קמ"ש, 15 קמ"ש מותר, 100, יותר. הימני הלך ימינה, שמאלי הלך שמאלה, ואני עפתי לשמיים. אוי. רמב"ם, לא יצאתי להפלגה למחרת. אחרי כמה חודשים השתחררתי מהצבא בכלל, כי שם חותמים 5 שנים. ואחרי שנה החבר'ה שלי טבעו בדקר. ואני פה. כל הקורס שלי הלך. מחזור ו'. עוד לפני, אני למדתי בכפר אברהם בפתח תקווה. קודם למדתי בישיבה החקלאית בכפר רועה. זהו, אז אולי תחזיר אותנו. אני אחזיר אותך, רק שנייה. בכפר רועה, ואחרי זה עברתי לכפר אברהם. אחרי כמה חודשים, אני מקבל מכתב מעזר ויצמן. היה אז מפקד חיל האוויר, הוא אומר, נבדק כושר הבחנתך. אנחנו רוצים להפקיד בידיך את הנשק היקר ביותר בצה"ל. אף אחד לא שאל אותי, אף אחד לא שאל. מאיפה אתם יודעים? מי, מה? ככה. הלכתי למורה, הלכתי לחברים, תקראו מה אתה עושה פה? אתה רוצה להיות מורה? תעוף מכאן כבר. ככה. דחפו אותי. והלכתי, התנדבתי לקורס טיס. אחרי 8 חודשים של אימונים וטיסות, התמוטטתי. ושכבתי בתל השומר. אחרי 2 שבועות חזרתי, רואה את המפקד שלי, מה שלומך? אני אומר, בסדר, סרבל, תעלה על סרבל. עליתי על סרבל, המדריך מאחור, בגמר הטיסה, קיבלתי נכשל, אתה עוזב אותנו. נדבתי לצוללות. אל תשאלו למה, לא מבין.
יש בעל הבית לעולם הזה. מה הוא רוצה ממני? למה אני לא כמו כולם? לא מבין. אני כותב. אני מקווה שמישהו פעם יקרא ויבין ויחשוב וימצא. לגבי מרוקו, סיפור יפה. היינו משחקים גולות. והיינו משחקים טרומביה, סביבון. בכסף שלי, שהייתי מקבל מדדה שלום, הייתי הולך שם למסגריה והייתי מבקש שיעשו לי את המשולש שפיץ כזה גדול. למה? כשהיינו זורקים את הסביבון, אם אתה נוגע בסביבון של היריב, אתה לוקח אותו. והוא נשאר בלי סביבון. שיחקנו בגול. כשנסעתי למרוקו לטייל, הגעתי לרחוב, עכשיו כבר הרסו את הכל, אין שם כלום. אין זכר לרחוב הזה, בונים שם שכונה חדשה. שאלתי איפה תהמי? שם. אמרו לי בשוק מוכר דגים. הלכתי לשוק, אני רואה אותו מבוגר, ככה שיער לבן ומחזיק 2 דגים כאלה. לא להאמין, זיהיתי אותו. הפנים שלו כמו כשהיה ילד. ניגשתי אליו בין 2 הדגים וחנקתי אותו. אמרתי לו, תן לי את הסביבון שלי. או את הגולות שלי, לא יודע מה היה שם. אז הוא ככה, התחלה נבהל, אחר כך אומר, מי אתה? אמרתי לו, מי זו? נפלו לו הדגים מהידיים, התחבקנו, התנשקנו, חבל לך על הזמן. זה היה סיפור ש... עוד בקזבלנקה. כן. קראתי לקטע הזה פה, עצמה לדעת. לא יודע מאיפה זה בא, אל תשאלי אותי. כלום אני לא יודע, אני לא מומחה לכלום. לא התמחיתי בכלום. הייתי תלמיד לא רע בבית ספר, אבל הייתי כזה תמיד המורים לא כל כך אהבו את מה שאני עושה. אחד הפעמים, סליחה, עוד הפסקה קטנה, תכף אני אחזור לזה. ביום העצמאות, 64, בחיפה נפטר בן צבי הנשיא, ואז לא רצו לאפשר לנו לשיר, ואני פרח טייס עומד שם עם כל החבר'ה, ולמדנו שם לשיר. ונגמר המצעד, ואני יוצא, אין לי כסף להגיע לרכבת, כי כשהייתי בא מחיפה ברכבת הייתי יורד בברגיורה בוואדי, כשהייתה מאיתה, יש שם מחלף כזה. היא הייתה מאיתה, אני הייתי קופץ ועולה את כל ההר ברגיורה עד למטה. ככה זה היה, קבוע. באותו יום של אחרי המצעד, בא לי לעשן מה זה. אמרתי, אחרי יום כזה אני צריך סיגריה טובה. בשאר הכסף שהיה לי, רכבת או סיגריות. ואני הימרתי על סיגריות וקניתי צ'סטרפילד. התחלתי לעשן. עמדתי בטרמפיאדה שם. מי זוכר את חיפה של אז? מגיע אוטו פתוח, כזה אמריקאי יפה גדול, בצבע אני חושב אדמדם כזה. יושב שם זוג מהסרטים. הם עוצרים, שואל, לאן? אני לא מאמין, אבל אני אומר לירושלים. הוא אומר, תעלה. מה דעת איך הוא שואל את הגברת? סע. אין להם מה לעשות כנראה. מטיילים, קדימה, אני כחייל. אני יושב בחלק האחורי, מגיע לירושלים. כבר חושך, הר הרצל, אני מחפש טרמפ הביתה. הלכתי ברגל מהר הרצל עד הכניסה להדסה, אבן ספיר שם, פתאום מגיעות 2 משאיות עם תלמידים. ושרים, ונעצר, ואני שואל, מתי? הוא אומר לי, לא, עד ברגיורה. אמרתי, בסדר, עליתי מאחור, הייתי שם. התחלנו לנסוע, פתאום שרים כמה שירים, שזה ברוטינה. תמיד שרים את זה ועוד זה ועוד זה, תמיד אחד בא אחרי השני.
ולמטבח בכלב, ביצה משם גנב, אז בא בשלט, הקטע אותו בכף, כל הכלבים אז באו, וקבר לא קראו, ומצבה הקימו, עליה הם כתבו, שלמטבח בכלב, וככה. היפ, היפ, איפה הג'יפ, צ'ימבום, כל מיני של כאלה. ואני שואל את אחד, זה שיושב לידי, או שאני לידו, תגיד, המורה אברהם שתל נמצא פה? הוא אומר לי, כן, הוא בפינה. הוא היה המורה שלי, המחנך שלי, בכיתה ה', והוא לימד אותי את השירים האלה, אותנו. ניגשתי אליו, והייתי שם שובב, עשיתי לו מהפכות עולם. כשישבתי על ידו, הוא מוציא פנס מדליק, מסתכל עליי, וידעתי שיצא לך משהו. לא יצא ממני כלום. עכשיו לגבי... רצית לספר על עצמה לדעת בקזבלנקה. עצמה לדעת. היינו גרים בחדר קטן, אמרתי לך חצי מזה, שכולו היה בנוי בוץ כזה, בתקרה היו גזעים, ועל זה עוד בוץ, והיו מכסים אותם, שלא ייראה הבוץ, משהו כמו גבס של היום, זה מין נייר זפת כזה, מצד אחד זפת, מצד אחד נייר בצבע חום כזה, שהיו מביאים כנראה כל מיני חבילות, אריזות. אז הייתה חנות מיוחדת שאספה את האריזות האלה. כשנסעתי למרוקו שאלתי איפה הוא, ואז הבן שלו, שראה אותי והתחלנו לדבר, אז הוא אומר לי, מי זו? שאלתי אותו, שמרת לי חוברות? והוא התגלגל מצחוק. מה היה הסיפור? כל פעם שאני באתי עברתי שם, הייתי עובר ברחוב, הייתי מסתכל במקום של הסבכות של איסוף מהגשם, היו זורקים שם ז'ורנלים. תמיד היו שם ז'ורנלים, ואני תמיד הייתי שוכב, שולח יד, שולף את הז'ורנלים. מביא הביתה, היה לי בבית אוסף של ז'ורנלים. זה סיפור שלא תשכחי בחיים שלך. ואני יושב מסתכל, צרפתית אני לא קורא, כולי בגן 5, 4, אבל ז'ורנלים? הכל סקרן אותי לדעת, והייתי ממציא סיפורים. היו בהם חבר'ה מתעצמים ואני ממציא להם סיפורים כאילו אני יודע מה כתוב וככה. באחד הפעמים, כששכבתי, דרס אותי אופנוע. אוי. ואז שלחו לי קראו לאבא, אבא בא לאסוף אותי, ולקחו אותי בבית הקברות היהודי, לא רחוק משם, הייתה גריגושה אחת. זה נוצרייה שהייתה רוצה למשוך את היהודים לנצרות. ומספרים שהיא הייתה רופאה או מטפלת, לא יודע מה. אז אבא לקח אותי אליה, שמה לי חינה וקרשים וקשירות, ואל תשאלי מה. ואבא היה צריך להרים אותי על הכתפיים, אבא היה בריון, ולחזור איתי כל הדרך. פעם, פעמיים, 3, כל כמה זמן אני לוקח אותי לטיפול אצלה, הייתה עושה, אני זוכר באחד הפעמים, שם מלא עצי תקלים בקזבלנקה, בשדרות. היינו עוברים דרך איזו שדרה, ואני זוכר, היו קוטפים כל מיני לולבים כנראה, איך קוראים לזה היום? מוכרים משהו, נו, מוכרים את זה. בלולב, מה יש בלולב בחלק? נו? תמרים. לא, התמרים, לא התמרים, לא התמרים, משהו אחר, שזה היה מאוד טעים. אז כל פעם שאני עברתי עם אבא, אני זוכר מישהו היה שם מהפועלים, יורד חותך חתיכה ונותן לי, רואה את הרגל שלי עם הגבס, אני זוכר את זה, ממש זוכר את זה, כמו היום. שיחקנו היו שם הרבה עגלות עם סוסים וכאלה. קצת, נוסעות כל הזמן סוסים, קרוסה קראו לזה. ואנחנו היינו עושים חבל על הילד ככה, והייתי משחק, די. עכשיו, אני החכמולו, לקחתי מקל, וקניתי רצועת עור מהכסף שיש לי, הרי יש לי כסף. ודפקתי מסמר ברצועה,
אבל שכחתי לכופף לו את הראש. שכחתי, או לא ידעתי שצריך. ואנחנו עושים תחרות, כל אחד דוהר עם הסוס שלו. אני מרים את השוט, מרביץ באוויר, עושים מין צליפה כזאת שהם עושים, אלה עם הכרכרות. כזה מין כזאת מכה כפולה כזאת. כשאני עשיתי דבר כזה, נכנס לי פה. ונפלתי. אבל מה זה נכנס? בכל הכוח, כל המקל הזה, כל המסמר. הגעתי, גררו אותי לבית, וכולם שם אומרים, נו, די לך, תמיד זה היה הסיפור מסביב. אתה לא תגמור עם המכות האלה, מתי כבר? הייתה שם פטמה, אשתו של אותו סימוני שהיה עובד עם אבא. והיא, מספרים לי, שהיא הייתה בהיריון מדי פעם, והייתה מפילה כל הזמן. אז כשאמא הייתה הולכת לעבוד, הייתה משאירה אותי אצלה, והיא הייתה מניקה אותי. פטמה! היא לקחה, הוציאה את המסמר, לקחה אפר, חיממה בתוך בד, רותח, שמה פה, עשתה לי מה זה קביעה. כן. צלחתי עד השמיים, תפסו אותי כולם ככה. שובב, עוד לא נברא עוד אחד כזה. כשאני כותב את הדברים, אני חבל לך הזמן. עכשיו, סיפור מהסרטים, עוד אחד. על מרוקו? מרוקו. הז'ורנלים האלה שאספתי, הם הצילו אותי פעם. הצילו אותי, כמעט הרגו אותי. הייתי מחביא, אין מקום בבית לשים כלום, כולו חדר, אין, אז מצאתי לי בין הניירות שהאבא היה דופק על התקרה, הייתי משחיל אותם שם ביניהם ככה, ושם יש בוס, שם היה החוברות שלי. לילה אחד, סלחו לי עם כאב בטן, השם ירחם. ילד בגיל 5, 6 וחצי, לא יודע. רץ לשירותים, היה בור מים. שירותים בבית היה? בור מים, 5 משפחות, או 4-5 משפחות מסביב, כל אחד חדר, באמצע בור מים שאוסף מי גשם, ובפינה שירותים. כנראה שהמרחק בין השירותים לזה נספג עם הזמן, ומפה אני גם מבין תולעים שהיינו מוציאים בשירותים. היו לנו מחלות מעיים, חבל הזמן. והלכתי לשירותים. אבל היה קור כלבים באמצע הלילה. כולם ישנים, מה אני עושה? ואבא שלי קורא לי המן. כל פעם שמישהו רוצה איזה פתרון של איזה בעיה, תלכו להמן, תשאלו אותו. ככה היה קורא לי. זה שם חיבה כזה של אדם שימצא לכם את ואז הלכתי, הוצאתי לי ז'ורנל 2, לקחתי גפרורים, אז זה מין בור כזה חור, וזה בור ענק. אני מדליק, זורק, מדליק, זורק ויושב. מדליק, זורק, מדליק, זורק, ותוך כדי זה שאני מנסה לעשות את מה שצריך לעשות, כאב בטן, פתאום אני מרגיש שהכל עולה באש, גם אני. האש תפסה אותי, חבל לך הזמן. התחלתי לצרוח, ואז כולם התעוררו. ואז פטמה קמה, ואימא קמה, והשכנים קמו, והביאו שמן, ומרחו פה ומרחו שם. ואני עם הישבן שרוף, צלוי, ושכבתי, אומרת לי, אבוק, עכשיו תנוח. אין לך ברירה, אתה לא יכול לקום. עכשיו תנוח. זה סיפור שמלווה אותי עד היום, הכל פה. כן. תגיד, כשהגעתם לארץ, לאן הגעתם? הגענו לחיפה, אבל אני זוכר שזה... בשנת 53. 53. גם כן דצמבר. אני זוכר שאני הייתי על הסיפון, וסיפרתי פה משהו על אופק. כשאני ראיתי באופק את חיפה, כי פתאום מסתדר לי שתמיד הסבירו לנו שאופק זה דבר שאתה מתקרב אליו והוא בורח ממך. ופתאום האופק הזה מתקרב אליי. הוא לא בורח ממני, יש פה איזה מין סימבוליות כזאת. כן. ואני, השמחה, הנה, ירדתי למטה, קראתי לאבא,
כולם שיעלו, שיסתכלו. כולם הסתכלו, והנה, באמת איזה שמחה הייתה שם, והתאספו עוד אנשים. כשהגענו, חנינו שם, עגנה אונייה, איזה כבש כזה, ירדו ממנו, ואנשים השתתחו על הארץ, גם אני השתתחתי ונשקתי אף. ואז כתבתי על משה רבנו שהוא לא זכה ואני זכיתי. כן. זכיתי להגיע. אז הגעתם לחיפה, ולאן שלחו אתכם? לחיפה הגענו, ישבנו בשער העלייה, איזה חודש אני חושב, ואבא שלי עבד לפרק תפוחי אדמה מהאוניות. אני זוכר, בחיפה. אני זוכר שכשהיו גומרים לעבוד, הוא היה אוסף כל תפוחי אדמה שהיו על המזח שם, היה מביא אותם, ואמא הייתה מחממת אותם בקופסת פח. כי לא היה סירים, לא היה כלום. קופסת פח על פרימוס שנתנו לנו, והיינו אוכלים תפוחי אדמה. כמה אחים הייתם? 7. השמיני נולד בארץ, אבל לא כולם עלו איתנו. אחותי עלתה לפנינו 2 והיא הייתה חיילת כבר בנחל. והיא באה לבקר אותנו בשער העלייה. לא אשכח את היום שנפגשנו, אלוהים איזה שמחה. והבאנו משם שיבה, שגודלת בכרמל, המון שם יש. אני זוכר שתיל שליווה אותי שנים, רק ממש לא מזמן הוא שווק. לא יודע, לא היה כוח לטפל בו, לא זוכר מה, שכחתי, הלך. אבל את השיבה ליוותה אותנו משם שנים בבית, תמיד היו משתמשים בזה. ואיך הייתה התאקלמות בארץ? אחרי חודש ומשהו בשער העלייה הגענו למטה. כשהגענו למטה, הגענו בערב, היה חושך, מחשיך כזה, גשם ירד כל היום, אבל לקראת סוף היום הפסיק, שמיים אדומים. נכנסנו איכשהו לישון, מיטות סוכנות שנפתחות ככה, ואבא שלי לא רצה לישון עם הדלת קרטון כזאת עם מפתח, אז הוא שם את המיטה שלו, פתח אותה מהקיר עד לדלת, וישן שם בלילה, שחלילה אף אחד לא ייכנס. בבוקר אני קמתי מוקדם, אני רואה את אבא מתפלל, חמקתי, ואני אמרתי, אני רוצה להכיר את העולם הזה החדש. אין כבישים, הכל עפר, הכל דרכי עפר, אין תאורה, מתחיל דמדומים כאלה, קבוץ. ואני הולך ברגל, אמרתי, אני חייב לדרוך בכל הכבישים שיש כאן. לא אשאיר דרך אחת שאני לא דורך בה, להכיר את כל הבתים, את כל... ואני עובר לאט לאט מעיר השחר, ואני מסתכל ואני רואה עוד דרך ועוד דרך ועוד דרך, ככה. טיילתי בכל הכפר. ילד בגיל 10. הגעתי לאיזשהו מקום, אני מחפש את הבית, אני לא מוצא, כולם אותו דבר. בדיוק גמרו לבנות. אין שבילים, אין גדרות, אין גינות, אין... הכל לבן, גג רעפים כזה בצבע דהוי כזה, רעפי בטון שפעם עשו. התחלתי לבכות. מגיע השומר. למה אתה בוכה ילד? הוא מדבר איתי בערבית, לא בעברית. אמרתי לו, אני רוצה להגיע הביתה, אבל אני לא יודע איפה. הוא אומר לי, מי אתה? אמרתי לו, אני חזן. אתם שהגעתם אתמול בלילה? אמרתי, כן. אז הוא אומר, בוא אני אראה לך. קח לי את היד, עשינו טיול קטן. אני רואה את אמא שלי כבר בחוץ, עושה כל מיני עניינים. אמרתי, זהו, תודה רבה לך, שתהיה בריא, הנה אמא, משהו כזה. הוא הלך לדרכו, ואני מיד התכופפתי והרמתי 3 כדורי בוץ, וזרקתי אותם לקיר הפונה לכפר, ויצרתי מקבץ. 3 כאלה. אז פתאום הוא מסתובב, מה אתה עושה? בית חדש!
אמרתי לו, עכשיו אני לא אבכה, אני אדע תמיד איפה למצוא את הבית שלי. מסתבר שהייתי הממציא הראשון של הווייז. אף אחד לא חושב על זה, אבל זה מה שהיה כשהייתי בגיל 10 לפני 70 שנה. מתי, שתי שאלות. מתי התחלת להרגיש ישראלי? אוקיי. אחרי תקופה לא ארוכה, ממש לא ארוכה, כל החבר'ה המבוגרים בכפר היו קוראים לי רבהום. רבהום בערבית זה האלוהים שלהם. מדוע? כל דבר שראו, זה אני סיפרתי מיד מה לעשות, זה הכל מיד נספג אצל החבר'ה, והיו לי קבוצה של נערים קטנים, ילדים, והיינו יוצאים, משוטטים. התחילו להגיע כל מיני מורים ללמד עברית. הייתי בין אלה שלימד עברית את הזקנות, שלא ידעו. כאילו נקלטת מהר. מה חבל לך על הזמן? אחרי איזה זמן נהייתי למדריך של הנוער, שלחו אותי לכל מיני קורסים, הדרכתי נוער במושב מטה, בברגיורה, בנצרים, לאט לאט זה התפתח. שנים הדרכתי נוער, גם למדתי, עד שהתגייסתי לצבא. קרה מה שקרה, השתחררתי מהצבא. כשהשתחררתי מהצבא, באו אליי, סיפור ארוך, לא אמתח אותו יותר מדי, מתנועת המושבים, וביקשו שאני אנהל את הנוער באזור. אמרתי, וואלה. עוד לפני זה באו ממטה, וכשאני שוכב עם התאונה וכל, באו ממטה האנשים האחראים כאילו, וביקשו שאני אהיה המזכיר של היישוב. אבל תעזבו אותי, אני ילד בגיל 21, פצוע, מה? תערובת להרים שקים דליים, אני לא יכול להרים את עצמי. לא חשוב. אמרתי, טוב, תעזבו, נראה. עבר איזה זמן, ואז הגיע, עם ההדרכות שלי, הגיעה הפנייה מתנועת המושבים. ואמרו לי, אנחנו נשלח אותך לאוהלו משהו, ליד טבריה, שם תלמד איזה קורס קטן, אמרתי לה, תדעת, את החברה שלי כבר 6 שנים, לפני זה. אמרתי לה, עכשיו הגיע הזמן להינשא. נתחתן, בואי נתחתן. ובואי נגור בצור הדסה. אם אני הולך עכשיו לעבוד עם נוער וזה, אני לא צריך, אין לי כוח להרים דלי תערובת, שקי תערובת, די היה לי מזה בילדות. עכשיו אני בא לצור הדסה, ככה התחתנו ובאנו לצור הדסה. המועדון של צור הדסה שהיום קיים, שם התחתנו במועדון הזה. יש שם היום מלא תמונות מהחתונה שלי ומהתקופה ההיא וכך הלאה. זה רק סליחה קטנה. ואז הגיעו הבחירות, בהם בן גוריון התמודד מול אשכול. רפי היה, זוכר? רפי. ואנחנו גדלנו על בן גוריון, אז הלכנו בן גוריון. שמתי שלטים על הקירות, אז מגיעים מתנועת המושבים כי הם הלכו עם אשכול. מאיפה אני פוליטיקאי, מה אני מבין בזה? שלחו, תגיע מהר, הגעתי, מה קורה? אם אתה רוצה את הג'וב, אז תוריד כל השטויות מהקירות ותתחיל להיות רציני. זה נפל עליי כמו רעם ביום בהיר. אמרתי, חבר'ה, תקשיבו, אתם יודעים איפה לדחוף אותו? את הג'וב. הסתובבתי והלך. ומאז אני עובד בניין. כן. ושמח. כן. אז שאלה אחרונה. כן. אם יש לך איזה מסר לאנשים שיראו את הסרטון הזה, לדורות הבאים, בתור אדם שעלה לארץ, ממרוקו. הסיפור, השיר שכתבתי וקראתי לך, זה המסר. אחדות. אחדות. אין לנו ברירה, לא יעזור. קראתי היום את הסיפור על דוד המלך, כשהגיע לציקלג, ומצא ששרפו לו את העיר, ושבו את כל האנשים, ואת שתי נשותיו, והוא ישב ובכה וצעק לשמיים. ואז הוא קורא לאביתר, אומר לו, תביא את האפוד, ושאל את האלוהים. הוא אומר לו, צא, תשיג ותכריע ותרביע. הלך, אסף את האנשים, נלחם, פירק את כולם, הביא
כל השבויים, זה מה שקורה היום. רק שכתוב בסוף, חלק האנשים שיצאו למלחמה היו 600 איש. 200 ישבו על הכלים, 400 הלכו להילחם. אמרו, למה עכשיו שהבינו את כל השלב הזה, למה לחלק עם אלה שישבו? אמר להם דוד, שווה בשווה. כולנו אותו הדבר. מי שנלחם שם, מי שנלחם פה. כולם היו באותו מאמץ. כולם יקבלו מאז חוק לישראל. וזה איננו היום. האחדות הזאת חסרה היום. השם יעזור. השם יעזור.